שלום וברוכים הבאים לתוכנית מן האוצר, התוכנית בה נאזין ונשמע לניגונים מחצר הקודש מוז'יץ מתוך האוסף שבמכון לשימור ותיעוד ניגוני חצר הקודש מוז'יץ. כאן איתכם יצחוק יצלק רימלובסקי, ששמח להיות איתכם בתוכנית נוספת. בראשית דברינו נודה לעורך דין רב דוד זעירא היוזם ונותן החסות לתוכנית זו. כמו כן נציין שחלק מן ההקלטות ומן הניגונים אשר נשמע בתוכנית זו הן הקלטות לא איכותיות, ספונטניות, ביתיות, אשר לא תמיד איכותן הייתה מיטבית, אך אנו נעשה את כל אשר ביכולתנו להביא אליכם הקלטות איכותיות ביותר, וכבר אנו יוצאים לדרך. עדיין נמצאים אנו בתוך ימי חודש אדר, החודש בו מרבים בשמחו, ואנחנו נפתח תוכנית זו בניגון ריקיד קצ'ייני תשע"ה, שחובר על ידי הרבי שליט"א לשנה זו, למילים קצ'ייני במצווה סכו, ונשמע ניגון זה מתוך התקליט ניגוני תשע"ה, הקלטת שימור של ניגונים של שנה זו. אז קצ'ייני תשע"ה לרבי שליט"א. השבת הקרובה פרשת ויקהל פקידי, שבס מבורכים חוידש ניסן, ונשמע כעת הקלטה של ברכס החוידש של רב שלמה קרליבך, אשר כידוע היה מבצע ליאיר רוצן של ברכס החוידש את הניגון של הרבי עם רשול קוריבוין, ללא הסיום של הניגון אמנם, אך כדאי להזין להקלטה מלאה חום ורגש של רב שלמה קרליבך ברכס החוידש מתוך הניגון קוריבוין, אשר חובר בשנת תפריש צדיקי על ידי הרבי עם רשול בביקור כאן בארץ ישראל, אשר כבר בתוכניות הקודמות ציינו, אשר בשנה זו ימלאו 80 שנה לאותו ביקור מפורסם, וכעת נוכל לשמוע את ניגון זה למילים יירוצוין על ידי רב שלמה קרליבך.
הקטע הבא מתוך ברכס החוידש, יחצ'אי, יצירה מופלאה של הרב אחוזי דרבנציין שנקר למילים אלו, ונשמע ניגון זה מתוך הקלטה נדירה של רבנציין כשהוא מבצע ניגון זה על מילים אלו, כאשר הוא יושב עם מספר חברים וידידים, הוא מלמד אותם מספר ניגונים, ובתוכם ניגון זה. הקלטה אמנם מעט לא איכותית ועם מעט הפרעות, אך שווה לשמוע שם את שירתו, מלאת הרגש של רבנציין ביצירה זו. אז בואו נקשיב ליחצ'אי, לרבנציין שנקר. אוי
tu tu ra ra tu re tu tu ra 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 tu re tu bom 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 tu re tu re ye khache Oh.
לתוך ברכס החוידש, נמשיך אל תוך הראש חוידש, ניגון יהיה החוידש, לרבן ציין גם, אשר חובר בחודש שבט שנת תשמ"ח, ונשמע את רבן ציין, כאשר הוא בהכנות לראש השונה, מלמד ניגון זה, את חברי מקהלתו, כאשר הוא מלווה את עצמו בפסנתר. יהי החוידש לרבן ציין שנקר. Thank you.
הניגון הבא אותו נשמע, ולס לרב אחוזי דבציין שיינקר, ונספר שוולס זה חובר לחתונתי לפני 10 שנים ביום, חפכי תדר, תפשין סמכי, ורבנציין, שהלך לכבוד החתונה, ניגון מיוחד ולס, אשר לאחר מכן שימש כערי שס בשנת תפשין סמך וב. ניגון זה נשמע מבוצע לידי התזמורת בחתונה, כאשר על התזמורת מנצח הרב החוסיד רב אברום באקנרוט. על זוולס לרב החוסיד רבנציין שיינקר. נעבור עתה לחודש ניסן, לחג הפסח הבא עלינו לטובה, והניגון הראשון איתו נפתח בצייס ישראל לרבי עם רשול סחיסי גנולייני. יש לציין שרבי ציין מספר אשר הוא שמע מהרבי
אשר ניגוני הבצייס ישראל מתחלקים למספר מוטיבים. חלק מן הניגונים אלו ניגונים ארוכים, יצירות, אשר באות לספר ולהסביר את הפירוש של המילים אשר אנו אומרים בפרק זה שבתהילים. ויש ניגונים אשר באים לבטות את היציאה, ניגוני שמחה, מרשים וכדומה. אנו נשמע מספר ניגונים לבצייס ישראל הן בתוכנית זו וגם בתוכנית הבאה. אנו נפתח בניגון בצייס ישראל, יצירה של הרבה עם ראשול, אשרי ממש פירוש המילים. ניגון זה מוכר למילים השם הסחרונו שבן ציין עתים, ניגון זה למילים אלו. כמו כן נגיד, אשר הרבה עם ראש, היה שר ניגון זה פעמים רבות, לסלחנו בסליחס ראשוינס. אחנו נשמע ניגון זה בביצוע נדיר של רבן ציין מלפני שנים רבות, ביצוע לא כל כך מוכר למילים בצייס ישראל, כאשר הוא מלווה את עצמו בפסנתר. בצייס ישראל, לרבה עם ראשול, בבקשה. Oh,
כעת נעבור לביצי סיסרואיל בסגנון שונה, ולס, לרבע עם רשול, למילים ביצי סיסרואיל, חובר בשנת תש"ז, וצריך לספר שבשנת תש"ז חוברו 8 ניגונים לימי הפסח, כאשר הרבע רמז זאת במילים עוז יושיר, שעוז זה בגימטריה 8, ונשמע אחד מן אותם ניגונים זה ביצי סיסרואיל, אשר נשמע אותו מבוצע על ידי התזמורת באחד מהאירועים בחצר מוז'יץ. צייס ישראל שנת תש"ז לרבע עם רשול.
והניגון הבא, ריקיד שחובר לאותו פסח בשנת תש"ז על ידי הרבי אמרי שאול, ונשמע ניגון זה מתוך אותה התוועדות חסידים אשר התכנסו לשורר ולזמר ולשמר ניגונים מחצר מוז'יץ. אז ריקיד לפסח משנת תש"ז מתוך אותם שמולת ניגונים לרבי אמרי שאול. הניגון הבא אותו נשמע ניגון דווייקס אשר חובר על ידי הרבי אמרי שאול לפסח בשנת תשמ"ג, ולאחר מכן הוא שר על חמוי למעשהו שנת תשמ"ד. נשמע ניגון זה מתוך מלווה מלכה אשר נערך ברשות הרבי אמרי שאול חסידי גאונולייני בשנת תשמ"ד בלונדון. אז נשמע ניגון דווייקס לרבי אמרי שאול לפסח משנת תשמ"ג. בבקשה. Oh,
הניגון הבא אותו נשמע מחלקל חיים לרבי הנחל הזדון משנת תשנוני, ונשמע ניגון זה מנוגן על ידי התזמורת, וכאן צריך לציין את הרב החוסי דרמוישה יצחוק אנגלשטיין, אשר היה ממונה על כתיבת הניגונים אצל הרבי הנחל הזדון, וכך שימר ניגונים רבים אשר היום אנו יכולים לשומם כפי אשר הם חוברו וכפי אשר הם צריכים להישמע. אז מחלקל חיים לרבי הנחל הזדון, בבקשה.
הניגון הבא, מר של הרבה עם רשול, אותו למד הרב החוסד רבי ציין שנקר, מתוך התווים המכונים תווי וילנה. נוכל לשמוע ניגון זה כאשר הוא מלווה את עצמו בפסנתר, באחת מן ההכנות לראש השונה. בבקשה. סיום, נודה שוב לעורך דין רב דוד זעירא, היוזם ונותן החסות לתוכנית זו, ונסיים עם מרש לרב החוסיד רב שמיל רוזנבוך, אותו למד הרב החוסיד רב ציין שנקר בביקורו כאן בארץ ישראל בשנת תשנ"ו, ונשמע מרש זה מנוגן על ידי התזמורת באחד מהאירועים בחצר מוז'יץ. בבקשה.